תאכל את הכל. מבצעי טסה-פיי, מבצעי פורים מיוחדים, הכנתי לכם מבצעים חזקים. אני קובע את המחירים היום. טינדר אצבעות ב8 שקלים בלבד. 2 ב-11. 2 ב-11, בסדר. שקיות הפתעה ענקיות במקום 10 שקל ו90 אגורות 8.90. פה מיקס להכנת פנקק ופיצה 2 ב-12, בסדר? אוקיי. פירות נדיר במילוי ג'ל, משהו מטורף. 2 מארזים ב-18 שקל, זה אומר שיש כאלה 24 יחידות ב-18 שקל. אתה רוצה לטעום יוני? באמצע זה... וואו! חלאס, טינדר דו 20 שקל. 12.90. די, נו, בחייאת, נו. ארנב גדול ב-12 שקל ו90 אגורות. תוסיף להם גם את השלט הזה. טוב, אז או שלט ואו ארנב ב-12 שקל ו90 אגורות. ארזי צ'יטוס 11 שקל ו90 אגורות. תראה, 10.90. 10.90. מייקל דייק אמריקה ב6 שקלים. 5 שקלים. שוקולדים מיקסים של קרמית, באמת שזה נדיר, 3 יחידות ב10 שקל ו90 אגורות. מה אתה עושה? תאכל את זה עכשיו את הכל. לא, אני לא. תאכל את הכל. כל סניפי טסה ובאתר המשלוחים טסה אונליין, משלוח זריזת הבית. יש לכם בעיה במחירים? תגידו שיוני שלח.